לאחר 12 שנות מגורים בקליפורניה, האזרח הסיני צ'ה צ'אן פינג היה מוכן לביקור במולדתו. הוא השיג את המסמכים הדרושים לנסוע הלוך וחזור, והפליג לסין, שם בילה את כל השנה עם חברים ובני משפחה. אבל כשחזר לסן פרנסיסקו ב8 באוקטובר 1888, נאסר על פינג והמהגרים האחרים לרדת מהספינה. ימים ספורים קודם לכן, הנשיא גרובר קליבלנד חתם על חוק סקוט, שביטל את המסמכים המשפטיים שאפשרו את כניסתם המחודשת לארצות הברית. מדיניות זו אימה להפריד משפחות, ולשלול ממהגרים סינים את בתיהם ואת מקורות פרנסתם. פינג ערער על הפסיקה, ופתח במאבק משפטי על זכויותיהם של אלפי מהגרים סינים. אבל המקרה שלו היווה השראה למדיניות שנויה במחלוקת אף יותר, שממשיכה להשפיע על מהגרים ברחבי העולם עד היום. אפליה נגד מהגרים סינים החלה עשרות שנים קודם לכן, כאשר הבעלה לזהב בקליפורניה יצרה ביקוש עצום לעובדים. בתחילה, מהגרים סינים התקבלו בברכה כעובדים אמינים, והפכו לחלק חיוני בקהילות הספר. רבים בנו מסילות ברזל ועבדו במכרות, ואחרים הפעילו מכבסות, מסעדות וחנויות. בשנת 1868, אמנת ברלינגהיים אפילו העניקה לסין מעמד שכר מועדף עם ארצות הברית, ואפשרה הגירה בלתי מוגבלת בין שתי המדינות. אבל לאחר שמהגרים סינים רבים הצליחו בעבודתם, עובדים אמריקאים החלו לראות בהם איום. פוליטיקאים ומנהיגי עובדים גינו אותם, וטענו שהם מורידים את שכר העובדים, והאלימות נגד סינים הפכה נפוצה יותר ויותר. דעה אנטי-סינית זו מצאה את דרכה עד מהרה לבתי המשפט של קליפורניה. בשנת 1854, בעקבות משפט רצח בו הורשע אדם לבן ברצח אדם סיני, בית המשפט העליון של קליפורניה ביטל את ההרשעה וקבע כי עדויות של עדי ראייה סינים אינן קבילות. בית המשפט קבע כי אזרחים סינים לא רשאים להעיד נגד נאשמים לבנים, וציטט תקדימים דומים האוסרים על עדות של אנשים שחורים וילידים אמריקאים. החלטה זו העניקה למעשה תוקף חוקי לאלימות נגד האוכלוסייה הסינית בקליפורניה, והיוותה השראה להתקפות ולקמפיינים של הפרדה גזעית. עד מהרה, הדעה האנטי-סינית הגיעה לרמה הפדרלית. בשנת 1882, הקונגרס חוקק את חוק הדרת הסינים, החוק הפדרלי הראשון שהגביל במפורש הגירה על סמך לאום. בפועל, החוק אסר על כניסת כל המהגרים ממוצא סיני, מלבד דיפלומטים, ואסר על מהגרים קיימים לקבל אזרחות. משמעות הדבר היא שאזרחים סינים לא יכלו לעזוב את ארצות הברית ולחזור בלי להגיש תחילה בקשה לתעודת כניסה מחדש. מדיניות זו נותרה בתוקף עד 1 באוקטובר 1888. אז אסר חוק סקוט על כניסה חזרה לארצות הברית, מה שהותיר את צ'ה צ'אן פינג ואלפי מהגרים סינים אחרים מחוץ לגבול. בבית המשפט טען פינג כי פעל לפי הפרוטוקול המתאים בעת קבלת תעודת כניסה מחדש, והממשלה לא קיבלה את המסמך שהונפק כחוק. טענה זו הייתה חזקה מספיק כדי שהתיק שלו יגיע עד לבית המשפט העליון. אבל השופטים פסקו נגד פינג, וביטלו אלפי אישורי כניסה חוקיים בבת אחת. ההחלטה הובילה לגירושו של פינג, והותירה עד 20,000 מהגרים סינים ללא אפשרות לחזור לארצות הברית. אפשר לטעון שמשמעותי אף יותר מפסיקתו הגזענית של בית המשפט, היה ההיגיון בו השתמשו כדי לתמוך בה. באופן מסורתי, בית המשפט העליון נחשב לבלם של שתי הרשויות האחרות של הממשל האמריקאי, והוא שופט את המדיניות שאושרה בידי הקונגרס והנשיא. במקרה זה, בית המשפט קבע כי אין לו סמכות לפסוק בנושא חוק סקוט, שכן הקונגרס הכריז על מדיניות ההגירה כעניין של ביטחון לאומי. החלטה זו יצרה תקדים ייחודי. אם התיק של פינג לא היה מתבטל, הקונגרס והרשות המבצעת יכלו לטעון לשיקולים של ביטחון לאומי ולחוקק כל חוק הגירה שירצו. לאורך המאה ה-20, פקידי ממשל שונאי זרים השתמשו בסמכות זו כדי להפלות בחופשיות קבוצות מהגרים. חוק איסור ההגירה מהאזור האסייתי משנת 1917 אסר על כניסתם של כל תושבי דרום אסיה, וסדרה של חוקי ההגירה בשנות ה-20 הרחיבה את ההגבלות לכל רחבי אסיה, מזרח אירופה ודרום אירופה. הרבה מההגבלות הללו הוסרו לאחר מלחמת העולם השנייה, וחוק הדרת הסינים בוטל סופית בשנת 1943, למעלה מ-60 שנה לאחר חקיקתו.
אבל ממשלת ארצות הברית ממשיכה להשתמש בתקדים הזה כדי לקבוע מדיניות הגירה פתאומית וגורפת, המכוונות נגד עיתונאים ומתנגדי משטר ונגד קבוצות אתניות. מעט מאוד ידוע על גורלו של צ'ה צ'אן פינג לאחר גירושו, אך העוולות שנגרמו לו ולאלפי סינים אמריקאים אחרים ממשיכות להשפיע על זכויותיהם וחירויותיהם של מהגרים. אם אתם נהנים ללמוד על ההיסטוריה, הרשמו לערוץ זה, כי הלקחים של העבר יעזרו לנו להתמודד עם האתגרים של ההווה.